לשיעור השבועי שלנו בחבורה. לי קוראים שלום, אלי מסיבות כאלה ואחרות לא יכול להוביל היום, אז אני מחליף אותו. אנחנו שמחים לארח היום את הרב יהודה שלוף. הוא הולך לדבר איתנו על תשובה שאביו כתב, הרב דוד שלוף, והשאלה או העיסוק הוא לגבי האם חובה בימינו לצום את ארבעת התעניות. לאור כיבוש ירושלים, הר הבית, האם עדיין אנחנו מחויבים את אותם צומות? אנחנו יודעים שבעבר היו שינויים בנושאים האלה. אז קודם כל תודה רבה לכבוד הרב שהגיע לדבר איתנו. ולמי שזה הפעם הראשונה שלו בחבורה, אנחנו בית מדרש פיזי ומקוון עם מטרה להנגיש את תורת חכמי ספרד לציבור הרחב. הדגש זה תורת הרמב״ם וחכמי ספרד, ואנחנו מארגנים שיעורים. ומאוד ממליץ לי להצטרף לקבוצת וואטסאפ, ואז תוכלו לקבל עדכונים לגבי הפעילויות. ולפני שאני אציג את הרב, אני רק אומר שהשיעור היום הוא השיעור האחרון השנה, זה השנה הראשונה של הפעילות בארץ, ולאחר השיעור הזה תהיה איזושהי הפוגה קצרה למשך הקיץ, ונשוב בראש חודש אלול. עם תוכנית מיוחדת, אתם תקבלו הודעות על כך בוואטסאפ. נציג את הרב, הרב יהודה בן הרב דוד שלוש, נצר למשפחת רבנים מפוארת, משמש בקודש רב, כרב שכונת מזרח נתניה, ראש בית המדרש לרבנות ודיינות בית יוסף, הרב ממשיך דרכו של הרב דוד, אביו, ושעבר הרב העיר נתניה, חבר מועצת הרבנות הראשית, ושוב, תודה רבה, כבוד גדול שאתה איתנו, ותודה על הזמן שלך, והבמה היא שלך. תודה, בבקשה הרב. שלום לכם, ערב טוב, תודה רבה על ההזמנה. הנושא שלנו הוא כמובן נושא 17 בתמוז, קו נטוי 10 בטבת. האם צריך להתענות, ראוי להתענות, אסור להתענות? כל השאלות האלה הן מתנקזות למקום אחד. האם המצב החדש שנוצר? אני כמעט הייתי אומר שהשאלה האמיתית היא האם אנחנו יכולים לחגוג יום ירושלים וגם 17 בתמוז, חודש וחצי אחריו. האם זה לא תרתי דסתרי? איך אפשר מצד אחד לעלות לירושלים, קו נטוי לעלות להר הבית, לשמוח, לראות את ירושלים בנויה לתלפיות, לראות את הכל כאן כיחידה אחת, העיר הכי גדולה בארץ היא עם מיליון תושבים זה ירושלים, ואחרי זה לסגור את העיניים ולהגיד בוא נמשיך לצום. האם אין פה איזושהי סתירה? האם העובדה שירושלים, ירושלים נבנית לתלפיות, כל מקום בירושלים הוא דבר היקר ביותר, אתם יודעים, בזמן נחמיה, אף אחד לא רצה לגור בירושלים, הוא היה צריך לחייב אותם לבוא לגור בירושלים, ועשה להם תורנות. היום כל אחד רוצה לגור בירושלים, אין לו כסף. העיר הזאת היא לגובה ולכל מקום, תראו איזה פיתוח, לבוא ולהגיד, כשאנחנו היום נסתכל על יום 17 בתמוז שהחומה נפלה, הכל נבנה, החומה לא נפלה, החומה נבנית והיא הולכת ומתפתחת והולכת ומשתפרת, והעיר הזאת מגיעה למקומות מאוד מאוד גבוהים. האם יש מקום לקחת את התעניות הללו ולהתעלם מהם, או שאנחנו נמצאים בסוג של פיצול אישיות? כשאני אומר פיצול אישיות, אני מתכוון להגיד שאנחנו לא יודעים להחליט איפה אנחנו נמצאים. האם אנחנו בגאולה או שאנחנו בגלות? אתה הולך ואומר ביום ירושלים הלל, ואתה מודה לקדוש ברוך הוא שנתן לך את ירושלים ואת הר הבית, ואתה אומר בעצם הוא לא נתן לי, בוא נצום. כך צריך להציג את השאלה, ולאור השאלה הזו אנחנו כמובן נלך למקורות שלנו. יש לנו מקור אחד בגמרא בלבד, משם הכל יוצא, בדף גמרא אחד שנמצא בדף י"ח. אני לא הערכתי למרוח את הדף עד אין סוף,
אנחנו ניכנס בשתי נקודות בגמרא, משם נעבור לביאור הראשונים בגמרא, ואחרי זה נראה את איך אומרים את בימים ההם בזמן הזה, איך זה יורד אלינו. אני רוצה לבקש את סליחתכם אם אני קצת תפהה, כי אני לא כל כך מרגיש טוב, אז תסלחו לי ואני אתחיל את הגמרא. אנחנו בדף י' ח' עמוד א' בראש השנה, יש לפניכם דפי מקורות, אם הם נכנסו, אם הם לא נכנסו, אז אנא תועילו בטובכם להיכנס בבית, אני אמתין דקה, תפתחו גמרא ראש השנה, יהיה קל לכולם. אם יש לכם את דפי המקורות והם עונים לכם, אז הנה מה טוב, יש עוד דפי מקורות. האם דפי המקורות הגיעו לאנשים? כן? כן, האם הגיעו? יש מישהו שאין לו דף מקורות? נשלח לו כרגע. בסדר, שלחתי את זה בשלוש פלטפורמות, פעם אחת כאן. יפה, אז אנחנו נתחיל. מי שאין לו, בבקשה, יפתח גמרא בבית. אני מתחיל. הגמרא היא בדף י"ח עמוד א', במשנה אנחנו מתחילים. על שישה חודשים השלוחים יוצאים. אנחנו יודעים שבתחילה היו מוציאים מסעות, בשלב מסוים הגויים למדו שאנחנו מוציאים מסעות ואנחנו מגלים את הראש חודש, אז הם, מה שקוראים אצלנו בעברית, עבדו עלינו, התחילו לעשות מסעות בתאריכים לא נכונים, בלבלו את היהודים, החליטו ששולחים שליחים. עכשיו המשנה אומרת לך, שישה חודשים השלוחים יוצאים, מדובר פה כמובן אחרי החורבן. על ניסן מפני הפסח, יהודי אמרתי חג הפסח, על אב מפני התענית של תשעה באב, זה אומר שאנחנו אחרי החורבן, על אלול מפני ראש השנה, על תשרי מפני תקנת המועדות, זאת אומרת יום הכיפורים וסוכות, על כסלו מפני חנוכה, ועל אדר מפני הפורים, וכשהיה בית המקדש קיים, יוצאים אף על אייר מפני פסח קטן. הרי לנו שבתאריכים שהם יש בהם חגים מדרבנן, באותם חודשים היו שולחים להודיע לעם ישראל שבגולה מתי ראש חודש, בכדי שידעו מתי האירוע שיגיע, יום הכיפורים, סוכות, כן, כל החגים, חנוכה, וכן על זה הדרך. ברור לנו שכאן מדברים אחרי הפסח, אחרי החורבן, שהרי כתוב בגמרא, במשנה, שהיה בית המקדש קיים, יוצאים אף על אייר מפני פסח קטן. הרי לנו שכל המקרים הקודמים מדברים בזמן החורבן, ובזמן שהיה בית המקדש יש תאריך שביעי, הוא התאריך של חודש אייר, שגם בו מפני פסח שני, כולם יודעים שפסח שני הוא מי שלא הכיר פסח ראשון, והיה צריך להכריז עליו בשביל אלה שרוצים לבוא ולהכיר פסח שני, מתי התאריך. עד כאן המשנה פשוטה לחלוטין. שואלת הגמרא, וליפקו נמי התמוז וטבת. כלומר, אנחנו מדברים עכשיו על אירועים שכולם מדרבנן, הרי לא מדובר כאן בזמן שבית המקדש קיים, אלא בזמן שאין בית המקדש קיים. שואלת הגמרא, יש לנו עוד תאריכים בלוח השנה, שצריך להודיע לעם על התאריכים הללו, בשביל שהם יתענו וליפקו נמי התמוז, מפני 17 בתמוז, בטבת, מפני 10 בטבת. זאת שאלת הגמרא, שאלה פשוטה, לאן נעלמו שני התאריכים הללו? למה לא יוצאים השלוחים בתאריכים האלה? ואמר רב חנה בר ביזנא, אמר רבי שמעון חסידא, מה דכתיב כה אמר אדוני צבאות צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה ששון ושמחה? קרא לו צום וקרא לו ששון ושמחה. אני עוצר שנייה. הגמרא מבינה שיש פה סתירה בין תחילת המשפט לסופו. אם אתה אומר צום הרביעי, משמע שמדברים על צום. כשאתה אומר ששון ושמחה, מדברים על ששון ושמחה. אז יש פה סתירה מיני הווה בפסוק. וכל הראשונים שואלים, וגם הטור שואל במקום, ריבונו שלא יודע למה זה סתירה. הוא אומר לך שמה שעכשיו הוא תענית, יהיה בעתיד שמחה, זה לא סתירה. אומר החכם, היה צריך להיות כתוב, יום צום. היום הזה יכול להיות
תענית, ויכול להיות שמחה. אבל לא כתוב יום צום הרביעים ויום צום החמישים ויום צום העשירים ויום צום החמישים. לא כתוב יום. בגלל שלא כתוב יום, אז מבינה הגמרא שהם לא מדברים על היום, אלא מדברים על האירוע עצמו. ולכן הגמרא שואלת, קרא להם צום וקרא להם ששון ושמחה, אז יש לך סתירה מיישבת הגמרא, בזמן שיש שלום, יהיו לששון ושמחה. אין שלום, צום. אם כן, אם אין שלום, צום, ואם יש שלום, ששון ושמחה. אז אם אין שלום, כלומר, בזמן חורבן הבית, נגיד בינתיים בין מרכאות, אז צריך לצום. אם צריך לצום, מדוע? זה לא נכתב במשנה, שני התאריכים הללו, שהם תמוז, ומדוע גם לא נכתב, תבט. עוד לא דיברנו על עשרה בטבט, גם בישיבה, לא משנה. שני התאריכים הללו ודאי שצריך בשבילהם יציאה. אז אם כן, יש פה סתירה? קושיה לגמרא משנה, למה המשנה לא הביאה תמוז? תמוז וטבת שאמורים להתענות בהם, אמר הפפא, יש לי פטנט. אחי כמה? בזמן שיש שלום, יהיו תחתון שמחה. מצב ראשון. יש גזירת מלכות, צום. מצב שני. אין גזרת מלכות ואין שלום, רצו מתענים, רצו אין מתענים. בקיצור, אומר המשנה, לא מדובר פה במשנה, בגמרא, בפסוק, על שני מצבים בלבד, מדובר פה על שלושה מצבים. מצב ראשון, שלום, ואז אסור להתענות. זה לכפור בטובתו של מקום. מצב שני, בלשון הגמרא, גזירת מלכות. מה זה גזירת מלכות? אחת עבודה שזה כמו שמד. תכף נדבר על זה. אז אם יש גזירת מלכות, אז חייבים להתענות. אבל הגמרא אומרת שיש גם מצב ביניים. הוא המצב השלישי שלא הופיע קודם, אין גזרת מלכות, אבל גם אין שלום. מצד אחד אין שלום, אבל מצד שני אין גזרות מלכות למשל. בוא ניקח דוגמה גזרות מלכות שהגויים גזרו על העם היהודי שלא יעסקו בתורה. הם גזרו על היהודים הרבה מאוד הגבלות. אבל מצד שני, נכון? אבל מצד שני, גם אין שלום. זה לא מצב שעם ישראל הוא המנהל של הכל, הוא תחת ידי הגויים. אבל הגויים לא מורידים אותו לעפר. לא נותנים לו גזרות. אלה הם שני מצבים שהם באמצע. אז יש מצב אחד שהוא כולו טוב, מצב שני שהוא כולו רע, ומצב שלישי שהוא מצב ביניים. על מצב הביניים, הגמרא מבינה שהמשנה מדברת, במשנה שבמצב הביניים רצו מתענים, רצו לא מתענים, וכיוון שיש אפשרות כן להתענות, ואפשרות שנייה שלא להתענות, אז אומרת המשנה, אני לא שולחת שליחים, מי שרוצה שיתענה, מי שלא רוצה שלא יתענה. אתם יודעים מה, מי שיודע שיתענה, מי שלא יודע שלא יתענה. זה לא חובה. הבסיס של זה הוא לא חובה. כיוון שהבסיס של זה הוא לא חובה, לא שולח שליחים. אני שולח על דברים שאנחנו חייבים, על דברים שהם קבועים, מה שלא חייב אותך. זה תרוץ הגמרא בשביל לסדר את המשנה, שאומרת, לפני שישה דברים יוצאים השלוחים, ומצד שני, מה זה הפסוק, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה למועדים טובים, ולכאורה כן צריך להתענות. עכשיו אנחנו נכנסים לפיצול ולמחלוקת גדולה, מה פירוש המילה שלום. מה זה נקרא יש שלום? רש"י לוקח את זה למקום קיצון מאוד, אומר רש"י, ואמר רב חמא בר ביזנא,
בזמן שיהיה שלום, שאין יד העובדי כוכבים תקיפה עלינו, יד ישראל. מה שהיא אומר בעצם, הדבר היחיד שמעניין אותי זה, דבר אחד מעניין אותי, האם היהודים הם חופשיים או לא חופשיים? יהודים יכולים לעשות מה שהם רוצים או לא? האם הם פנויים למה שהם רוצים או לא? אם יהודים עושים מה שהם רוצים, אז אם כן, זה נקרא שיש שלום. ולא אכפת לי אם יש בית מקדש או אין בית מקדש. אתם יודעים מה? לא אכפת לי אם נמצאים על אדמתם או לא נמצאים על אדמתם. ברגע שיהודים יושבים בכל מקום בעולם, ויש להם שקט, ואף אחד לא מגביל אותם, אף אחד לא מפריע להם, אז אסור להתענות. הנה ראשון הראשי, שאין יד העובדי כוכבים תקיפה על ישראל. יש כאלה שמתעקשים להגיד שזה לא חוזר על ארץ מחוץ לארץ, אלא רק על ארץ ישראל. והכוונה שיש לנו ריבונות בארץ ישראל. ויד הגויים אין התקיפה עלינו, ואנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. אז זה לא משנה אם יש בית מקדש, אין בית מקדש על דירשי. מה שמעניין, אנחנו עצמאים או לא, אם אנחנו עצמאים, הכל בסדר. עד כאן פירוש רש"י שאיננו קושר, איננו קושר בין בית המקדש לבין שלום. כמעט הייתי אומר, לפי הבנת רש"י, ביום שהנביא כתב את הצום הרביעי וצום החמישי וצום כל הצומות הללו, את הצומות הללו לא קבעו בגלל שבית המקדש חרב, אלא קבעו אותם על הצרות שהיו לישראל. אני חוזר, לפי הבנת רש"י, מה שקבעו חכמים, מה שקבעו חכמים, תענית, או אנשי כנסת הגדולה, או הנביאים, שקבעו תענית ל-17 בתמוז, זה לא בגלל אורבן ירושלים או בית המקדש, אלא זה נקבע אך ורק על הצרות שהיו לעם ישראל. הצרות, הם מעלים את ירושלים לאור שמחתנו, או חס ושלום, מורידים אותה למטה. אין גורם נוסף לפי דברי רש"י, הגורם היחיד הוא הגורם של הצרות, או בלשון רש"י, יד הגויים תקיפה עלינו. זה יביא אותנו להרבה מקומות שנדבר עליהם בהמשך. אבל המפתח הוא יד הגויים תקיפה, או אין יד הגויים תקיפה. אלא שרש"י, אני מדלג כמה שורות בגמרא, אצלכם זה מיד, יש גמרא שנייה שמדברת על מגילת תענית. וכאן כתוב ככה, איתמה, הבאתי לכם את הגמרא, זה המקור השני. רב רבי חנינה, אמרי בטלה מגילת תענית. רבי יוחנן ורבי יושב בן לוי, אמרי, יש בזה קצת תשטוש, אני רוצה להסביר את זה. מגילת תענית היא יסודה תענית שהפכה ליום טוב. כמו נגיד 17 בתמוז, הוא היה תענית, למה? כי נפלה בו החומה, כך כל מגילת תענית. גזרו שיהודים ללמדו תורה, גזרו תענית. ביטלו את הגזרה, הפכו אותו ליום טוב. וכן על זה הדרך, מגילת תענית זו מגילה שבתחילתה נקבעה על תעניות שקבעו ישראל להציע אותן מן הצרות שהיו, ובהמשך, בטלה הגזרה, ומי שבטלה הגזרה, חזר היום להיות יום טוב. עכשיו הגמרא שואלת, האם אתם יודעים, היה להם ספר שלם? לצערנו הרב, העם היהודי מלומד בצרות ובגזרות,
עכשיו הם שואלים, האם מגילת תענית אפשר לגנוז אותה, או אי אפשר לגנוז אותה? בלשון הגמרא הייתי אומר שהאם ברגע, האם מגילת תענית צמודת ארבעת העניות, או שהיא לא צמודת ארבעת העניות? זאת השאלה של הגמרא עכשיו תשאל. אני קורא את הגמרא. איתמר, רב ורבי חננה אמרי, בטלה מגילת תענית. רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי אמרי, לא בטלה מגילת תענית. רב ורבי חננה אמרי, בטלה מגילת תענית, אחי כאמר, בזמן שיש שלום, יהיו ששון ושמחה. מתי זה? בזמן בית שני. אין שלום, זאת אומרת, בזמן חורבן בית שני, צום. לך עם זה גם כן במגילת תענית. בזמן שיש בית מקדש, בזמן שיש, נגיד לפי רש"י בינתיים בית מקדש, אז זה שמחה. וכאשר חרב הבית, אז השמחה הזאת הפכה להיות לצום. ואנחנו נמה כי הנה, אומר רש"י, בוא נקרא את רש"י גם כן, ואנחנו נמה דמגילת תענית כי הנה משמינן דהו. יחיד הנה בטלה, הנה נמה בטלה. ברגע שנבנה הבית, בטלה מגילת תענית, ביחד עם התעניות של ארבעת העניות. כך מבין ראשית הסוגיה, וממילא, אומרים החכמים הללו, לא יחזירו את זה עוד פעם אחרי החורבן, אלא ברגע שביטלו את מגילת תענית שהייתה בזמן בית שני, הלכו להם מגילת תענית לגמרי, ולא שבו וחזרו אלינו אחרי שחרב הבית. זה סוד דברי ראשי במקום. מכאן לכאורה מדברי ראשי משמע שזה תלוי בבניין המקדש, רש"י אומר ככה, אין שלום צום, ואף על גב דה בזמן הבית קרינו מועדים טובים, ועכשיו אנחנו אחרי החורבן, הייתי אומר שזה הלך, הוא אומר לך לא, נשאר הצום במקומו, נשאר, נתבטל והלך לו. אני קורא עוד פעם את רש"י, ואנחנו נמה, אין שלום צום, ואף על גב דה בזמן הבית קרינו מועדים טובים, לכאורה קראנו להם בזמן בית המקדש מועדים טובים. אז עכשיו במה זה תלוי עכשיו לכאורה צריך להיות? זה יחזור. ואף על גב דה בזמן הבית קרינו מועדים טובים, אנחנו נמה דמגילת תענית, ברגע שבטלו בזמן בית המקדש ארבעת העניות, התבטלה מגילת תענית ולא חזרה עם החורבן. אלה בטלו שלום על ישראל. כלומר, בניגוד לארבעת העניות שהם חזרו אחרי חורבן בית שני, מגילת תענית לא חזרה אחרי בית שני, אלא היא נעלמה בשלום על ישראל. כך לומדים החכמים כאן, ולפי דבריהם, בטלה מגילת תענית. והחולקים אומרים, ואנחנו נמה כי אני רבי יוחנן ורבי יהושע בן לוי אמרי, לא בטלה מגילת תענית. אני עוד איתנו רחם עליה בבניין בית המקדש. מה תלוי בבניין בית המקדש? רק ארבעת העניות. אבל מגילת תענית לא קשורה לבניין בית המקדש, אלא הם תאריכים שעומדים בפני עצמם. וכיוון שהם תאריכים שעומדים בפני עצמם, אין להם שום זיקה למגילת תענית. מגילת תענית תמשיך רגיל, וארבעת העניות הללו יכולים לחזור, להיפסק שעשו מה שהם רוצים. ברגע, לפי דבריו, אין קשר בין מגילת תענית לבין ארבעת העניות האחרות. אני עוצר פה, ואני רק אוסיף עוד דבר קטן, ואחרי זה אני אתן לכם לשאול את כל השאלות, עד שאני אתחיל לשלב הבא. רבנו חננאל, הבאתי לכם את זה שמה, הוא כותב, בגלל שהגמרא ממשיכה בהמשך, ואומרת שמה, זה תלוי בבית המקדש,
הוא יסביר מה זה הכוונה שלום, בית מקדש. אין שלום, אין בית מקדש. כלומר, הוא תולה. הוא תולה את השלום בבית המקדש, ולא כמו שרש"י רצה לפרש בגזרת מלכות. או יד עובדי כוכבים תקיפה על ישראל. לפי הבנתו, הצומות נתקנו על חורבן הבית וסביבותיו. רק בעקבות חורבן הבית. אם תסלק את חורבן הבית, אין מקום לאף ארבע מהצומות. בניגוד לרש"י שתלה את זה בצרות, רבנו חננאל והרמב"ן תלו את זה בבניין בית המקדש. הם חיברו את שתי הסוגיות, את סוגיית מגילת הענית לסוגיית ארבעת העניות, ואמרו הם מורכים ביחד, ולכן אם בספר כתוב בניין בית המקדש, אז גם ברשת זה בניין בית המקדש. אז שלום, זה הכוונה בניין בית המקדש. פה אני עוצר, אם יש 2-3 שאלות אני אענה, ואחרי זה אני אמשיך בדרכי. או שזה ברור ואני יכול להמשיך. ברור מאוד. שאלות מישהו? רוצים שאני אמשיך? בכבוד. יש זמן לשאלות בסוף? יש זמן לשאלות בסוף. בסדר, אז תודה רבה. אז להמשיך. בכבוד. אנחנו עברנו חצי שעה, יש לנו רק רבע שעה, לפתוח את הסיפור הזה עכשיו מכל הכיוונים שלו. הגמרא מלמד אותי עכשיו שישנם שלושה מצבים, לפי המסקנה של הגמרא. יש לנו מצב אחד של שלום, מצב שני שלא שלום ולא, איך הוא לשון שלו, ולא גזירת מלכות, שלום, גזירת מלכות, ובאמצע, לא זה ולא זה. עכשיו, כשאני מנתח את שיטת רש"י, רש"י אומר לי, הכל תלוי בצרות. אז לפי דברי רש"י, במקום שאין צרות, בואו ניקח את מדינת ישראל היום. את מדינת ישראל של היום, אפשר להגיד בשקט, אומר שאין לנו צרות מהגויים מסביב, יש מלחמות, תמיד יהיה מלחמות. אנחנו לא המצאנו אותם, דוד כל החיים שלנו נלחם, אבל הוא לא היה מלך. אז יש מלחמות ויש צרות, אבל בסוף אנחנו בשקט פה. אנחנו יושבים לבטח, אין יד הגויים תקיפה עלינו, ברור כשמש בצהריים. לפי ההבנה של רש"י פה, אסור להתענות. כל מי שיתענה בתקופה הזאת, הוא כופר בטובתו של מקום. זאת גישת רש"י. אם אנחנו נלך בצד השני, נלך לשיטת רבנו חננאל, שתולה את זה בבית המקדש, אז אנחנו עמדת ביניים עכשיו. רבנו חננאל אומר, מה זה ששון ושמחה בית מקדש? מה זה צום? מה זה צום? איך הלשון של רבנו חננאל, אני אקרא לכם את זה מבפנים שנייה אחת. יש גזרות צום. אני, תראו איך שרבנו חננאל קפץ ממצב של בזמן שיש בית המקדש קיים, למצב שני של יש גזרה. צריך להגיד שיש גזרות בזמן שבית המקדש, שאין בית המקדש קיים. נגיד. אבל יש מצב ביניים, אין גזרה ואין שלום, כגון אתה בזמן הזה, רצו מתענים, רצו מתענים. אז אני לא יודע תקופת רבנו חננאל מה היה, אני מניח שתקופת רבנו חננאל הייתה תקופת ביניים כזה, כמו שיש היום נגיד במרוקו, נגיד. לא הייתי מת על זה כמו שאומרים בעברית, אני יודע מה, בואו תלכו לכל מקום, זה עדיין לא מה שיש כאן בארץ. זה ברור לכולנו. פה אנחנו נמצאים במקום הרבה יותר טוב מכל המקומות. מה שרבנו חננאל מלמד אותנו, שלמרות שאין בית המקדש, למרות שאין בית המקדש, דבר אחד בטוח יש, זה חשוב מאוד. כיוון שאין פה צרות וגזרות, אנחנו יכולים לבטל את הצום. ולכן לא נתנו
במשנה, לא שלחו שליחים לימים האלה, כי זה היה זכותנו לטענות או לא איתנו. כשאני אוסף את שניהם ביחד, מבלי להיכנס לכל מיני פלפולים, כשאני אוסף את שניהם ביחד, אני רואה פה דבר מאוד מאוד חשוב, שיש לנו זכות וסמכות מלאה לבטל את הטעניות לנו. שאלת המפתח היא, האם אנחנו מדברים שאנחנו בהתחלת די גאולה, ואנחנו אמורים להישאר בהתחלת הזו, שאנחנו צריכים להתקדם עם מה שהשם נותן לנו. האם התחלת, אנחנו נמצאים כמו החרדים, הם סופגים את מה שעברנו וזהו? ברור לי שהרבה דברים עליהם החלטות פוליטיות, אני לא צריך להגיד לכם, לא רוצים להתעסק עם זה. לא רוצים להתעסק עם זה. במקום שיגידו, רגע, בוא ניקח את הגאולה הזאת לידיים, בוא נעשה איתה משהו. בוא נזיז דברים. קרה פה משהו. שמה הוא נתן לנו, תסלחו לי את הר הבית. בשביל שאנחנו נגיד שהכל רגיל. ירושלים בנויית על פיות, אז מה אנחנו נגיד? נסגור את העיניים ונגיד, לא, תמשיך לטענות. אם הגמרא לא הייתה נותנת לנו מקום כזה, הייתי אומר, שמע, אדוני, זה סברה, אתה יכול להגיד סברה כזאת, הכל בסדר. אתה יכול להגיד, יש סברות לכאן, סברות לכאן, הכל בסדר. אבל הגמרא נותנת את הפרמטרים האלה, היא קובעת את הקריטריונים, ובקריטריונים שהיא מנחה, כותבת מפורשות, שיש זכות ליהודים בכל מקום. בכל מקום שהם נמצאים, והם לא נמצאים תחת גזרות מלכות, לבטל את צום עשרה בטבת. אני רוצה לספר לכם שבשנה הראשונה, אחרי כיבוש ירושלים, ישבו יהודים בחוץ לארץ, והסתפקו עם לטענות עד 17 בתמוז או לא. הם חיכו שהרבנות הראשית בישראל תרים את פסק ההלכה הזו. תעשה עם זה משהו. אתם מבינים, כל זמן שלא היה יום ירושלים, אז אני מבין. אז ברגע שירושלים כבר נכבשה, אתם יודעים מה לא אז, היום כל מי שבא לירושלים, הוא שכל 100 מטר בירושלים מיד נבנה. אתה יכול להגיד שזה מוזר, יד לגויים את הכיפה. אז אני אומר ככה, למה יבריה לפי ראשי שאסור לנו להתענות? אלא אפילו לדברי הרמב״ם והריף. הרמב״ם ורבינו חננאל ואחרים שתולים את זה בבית המקדש, תולים בבית המקדש לאסור להתענות. אבל להעמיד את זה ברצון הציבור, לכל הדעות יש מקום להחליט על זה לבד. אני לא צריך להגיד לכם שבהנהגת הרבנות הראשית לישראל יושבים או חרדים עם כיפה סרוגה. שניהם נכונים. אף אחד מהם לא קורא את התמונה עם העין הארץ ישראלית. העין הארץ ישראלית, זאת אומרת, בואו נקרא את הסיפור מחדש. אני לא הצלחתי לקרוא את כל המשפט הזה, אני מעדיף שבעוד 5 דקות אני אתן לכם לשאול פה אל פה אדבר בו, בסדר? בינתיים אני אמשוך את הדיון לגבי השאלה האחרת, שהיא לא פחות חשובה. מי מחליט? כל ארץ ישראל, האם בצפת, בצרפת, יש? אתם יודעים מה, צרפת אמרתי זה יותר מדי גדול. בואו נלך לספרד. ספרד יש בערך 30,000 יהודים. במברס, נגיד. יבואו בספרד ויחליטו שהם לא רוצים להתענות. מותר להם או אסור להם? איפה קובעים רצו? מה זה רצו? מי רצה? האם יחיד יכול להחליט שהוא לא רוצה להתענות? מצד אחד כתוב רצו, רצו מתענים, רצו אין מתענים, רצו זה משהו כמו גוף. אבל השאלה היא האם הרצו הזה זה גוף גדול. אני בקהילה שלי, יש לי בקהילה 5,000 ממברס, אני מחליץ, אני מחר לא רוצה להתענות. אני שייך לרצו או לא? מביא את כל הרבנים שבקהילה ואנחנו מחליטים, רצו לא מתענים. יש לנו זכות, יש לנו סמכות, או אין לנו את זה. האם זה ברמה של רבנות ראשית לישראל או לא?
האם יכולים להחליט על זה בחוץ לארץ גם כן? בואו ניקח את ארצות הברית. אין ספק שבארצות הברית, לפי שיטת ראשי, אסור להתענות. אני אקרא עוד פעם את הלשון. שאין יד העובדי כוכבים תקיפה על ישראל. יהודים סובבים, מקבלים שם שוויון זכויות מלא, עושים מה שהם רוצים, נבחרים למוסדות, יש להם בכל מקום שם נציגות, יש להם שרים, יש להם הכל שם, הם נמצאים בכל פינה. אז ברור שאין יד העובדי כוכבים תקיפה עליהם, הם נותנים להם הכל. לכאורה, לפי דברי ראשי בארצות הברית יכולים להחליט על זה, שהם לא רוצים להתענות. אז הבאתי לכם שם כמה שיטות, רב בח כותב רוב ישראל שבאותה מדינה, כלומר זה תלוי במדינה. השיבואל הלקט מקטין את זה, הוא אומר זה ציבור שרוצה להתענות. צביון העמודים אומר כל יחיד ויחיד זה דרעים של האחרונים. הדברים פתוחים, צריך להגיד את הדברים על השולחן, הכל פה פתוח, הכל תלוי, שנוי בסיפור כמות שהוא. ולאן שניקח את זה, אפשר לקחת את זה. ובלי ספק, ההחלטה אם להתענות או לא להתענות, היום היא החלטה פוליטית. בגמרא היא החלטה הלכתית. אצלנו היא החלטה פוליטית. זה בדיוק כמו ההחלטה לעלות להר הבית או לא לעלות להר הבית. כל כך הרבה רבנים עם כיפות סרוגות אומרים, בשמה אנחנו צריכים את הבלבול מוח הזה של הרבי? בשמה אנחנו רוצים את הלבוש שלנו? בוא נגיד שאסור, עוד הוא מעלינו את כל השאלות, את כל הקשיים, את כל הבעיות, שאלה, תחו את זה, הרבים תנו לנו מנוחה, אומרים לריבונו של עולם, קח את היד בחזרה, קח את הנס בחזרה, קח את הרבית בחזרה, מה הבאת לנו את הבלבול מוח הזה עוד פעם? אנחנו בקושי מסתדרים בגבולות המדינה, מה להחליט, להגיד הלל ביום העצמאות, לא להגיד הלל ביום העצמאות, להיות שייכים, לא להיות שייכים, מלא הוויכוחים, מלא שאלות. עכשיו עוד ירושלים, עוד הר הבית, עוד הצרות, תעזוב אותנו. מה שהיה הוא שיהיה, ונשאיר את הכל מקומו. זה בעצם החלטה פוליטית. עכשיו אני רוצה, על מנת לסיים את הדברים שלי, לפני שאני אסיים, אני רוצה להביא מה שמורבי כתב, ואני רוצה להסתייג מחלק מהדברים. מורבי כתב ככה, שבארץ ישראל יש כפייה אנטי-דתית. אני אקרא לכם את הלשון שלו פחות או יותר, ואני חושב שפשוט המצב השתנה לחלוטין היום, אבל אני אקרא לכם. הוא כותב ככה, שמלאים על ברכי הכפירה, שהילדי ישראל מתחנכים על ברכי הכפירה וכלי התקשורת שמלאים זימה וטוהרה וכפירה, ומינות נמצאים ברוב בתי ישראל, ושבת קודשנו נשמת האומה נרמסת ברגל גאווה, על ידי פושעי ישראל, ואין לתחות שאין זו גזירת שמד, אלא שמד מרצון, כי הכל תלוי בשלטון ובחוקים, לא שלטון צדיקים היו חוקים וטובים, והעם היה נאמן אלוהה. נמצא שחוקי השלטון ונעליו, הם היו יוצרים אווירת הכפירה והווה כגזרת שמד. הוא רוצה לטעון, שאנחנו נמצאים בעצם בשמד רוחני של הארץ הזאת בחינוך שלה, ולכן אנחנו נמצאים במקום של אין שלום. כך הוא רוצה להציע. אני חושב שזה נכון לשנות החומשים, זה היה נכון לשנות ה-60, קצת בשנות ה-70, נגמר בשנות ה-80. אנחנו נמצאים היום במקום שכל בן אדם בוחר איפה לחנך את בניו, כל בן אדם מחליט איך הוא בעצמו יתנהג, אף אחד לא זקוק, אנחנו רואים בינינו שיש בתי ספר דתיים ולא דתיים וחרדים ומה שאתם רוצים, כל אחד בוחר שולח את הילד. האם אני יכול להגיד שהשלטון קובע את זה? אני לא חושב שזה נכון היום. שזה היה בעבר? כן. אנחנו יודעים שזה היה בעבר, אני יודע שגזרו פאות. אנחנו יודעים ששלחו ילדים לקיבוצים על כוחם. אנחנו יודעים שחקפו ילדים ושלחו אותם לבתי ספר שהם רוצים.
יודעים הרבה דברים. אבל היום הכל כל כך ברור, והכל כל כך פתוח, וכל אחד בוחר לעצמו את הבחירה שלו, ואני לא חושב שיש מד היום. להפך, אני חושב שמדינת ישראל היא מדינה שבה האווירה הכללית שלה היא מדינה שומרת תורה ומצוות. החריג הזה ככה והחריג הזה ככה, נכון. אבל כמדינה, המדינה היא מדינה שומרת תורה ומצוות. אי אפשר להסתובב בכל מקום במדינת ישראל בשבת ולא לראות שהיום יום שבת. לאן שתלך? מיד מרגישים ששבת. עושים יותר מכוניות, עושים פחות מכוניות. התעשייה מושבתת, לימודים מושבתים, בנקים סגורים, מערכות סגורות. אי אפשר להגיד שזה שמד, אפשר להגיד בהחלט שפה בארץ הזאת מתקיימת חוקים עם חיים יהודים, וכל אחד בוחר לעצמו. מאביכים בתקופת המלכים, שהיו כאלה שהיו עבדי עבודה זרה, אז זה מוריד את התקופה מתקופה טובה? לא, היו כאלה, והיו כאלה, שלמה המלך היה מלך גדול וחזק, והכל שאתם רוצים, היה בית מקדש והכל. ואצלו בבית הייתה עבודה זרה. זה לא מוריד, זה לא מוריד מן העניין את היסוד הזה, שעדיין אנחנו מדינה יהודית, שאין בה יד גויים תקיפה עליה, ובנוסף לכל זה יש פה עוד דבר חשוב, שאין פה שמד, יש פה רצון ובחירה של כל יהודי ויהודי, איפה לשלוח את הילדים? אי אפשר להגיד לשמה אני שלחתי הילדים שלי בית צ'רניחובסקי, וציפיתי שיתנו לי דתיים. תבחר למקום שצריך, לבחירה שלך, זה שולח בית צ'רניחובסקי, זאת התוצאות, תבחר אותם. אבל אתה תגיד שהשלטון ימציא את הבית הספר ככה, השלטון נתן אפשרויות, ככה תחמר. ולכן אני חושב שמה שדבריו של מורבי עליו השלום היו נכונים, היו נכונים בזמן שנות ה-80, אולי בשנות ה-80 היום, כל אחד בוחר את דרכו, ולכן אי אפשר להגיד שאנחנו בשמד, אפשר להגיד שום דבר, ולכן נראה לי שבהחלט זה תלוי ברצו, לפחות ברצו של הרמב״ם, ובוודאי בראשי שזה אסור להתענות בימים האלה. עד כאן, כאן תורף דברי השיעור, ומכאן ואילך אני פתוח לשאלות. תודה רבה הרב. אם אנחנו עוברים לפי הכותבים, אז יש לנו את הראל ושמעון. שמעון, אתה איתנו? הראל, אתה איתנו? כן. בעבוד. בבקשה. קודם כל, ערב טוב לרב. שלום. מה נשמע? ברוך השם. אז ככה, קודם כל כמובן ששמחים תמיד לשמוע את הרב, גם בנתניה, גם פה בפרוט הזאת. אני רציתי להעיר, דבר אחד שכתבתי, דבר אחד שיש לי שאלה לגביו. אחד, אני רציתי לספר, גם אחר כך מישהו פה, אתה כתב לי, הרב יעקב מאיר, שהיה הרב הראשי לישראל, הראשון של הרבנות הראשית, אז הוא היה רב בסלוניקי 12 שנה, הוא חזר בשנת 1919, כבר הבריטים כבשו פה, כבר אחרי שהייתה הצהרת בלפור. אז יש כתבה בעיתון מישהו שהיה יחד איתו בהפלגה, ההפלגה שלו הייתה מסלוניקי לארץ ישראל חזרה בזמן של תשעה באב, זה היה בזמן של הפלגה. הוא אומר שהוא מתלבט עם עצמו, האם אנחנו עדיין בעידן הזה של אחרי הצהרת בלפור צריכים עוד לצום תשעה באב. כבר אנחנו יכולים לבנות מדינה, אומות העולם אומרים שמותר לנו, אז אולי אנחנו כבר לא צריכים. אז אני אומר, ודאי שאני לא אומר אחרי תשעה באב, אפילו על לשרה בטבת, זה המתמות שהרב דיבר, אז יש פה, אני חושב, קל וחומר, במצב שלנו כיום. אבל השאלה שלי, אנחנו רואים היום, זאת אומרת, גם ככה הציבור, בוא נגיד ברובו, גם הציבור הדתי, אני לא יודע כמה צמים את יוזן ותמוז, לשרה בטבת, עצמות הקטנים האלה. יכול להיות שכאילו, זאת אומרת, זה בסך הכל כמה פעמים בשנה, כדי לזכור את ירושלים, לזכור את מה שעדיין חסר לנו, בית המקדש, אז כאילו אם יש עוד איזו הזדמנות, זאת אומרת שוב, אם נבטל את זה לחלוטין, אז אנחנו נגיד, טוב, אין לי אין לשאוף בכלל, אין לי לשאוף לבית מקדש, והגענו אל הנקודה הסופית, ברור לי שזה לא נכון, זאת אומרת, לא הגענו עדיין לסוף. ושוב, הדרך היחידה אולי כיום לעורר את זה, לזכור שמשהו עוד חסר לנו, זה בדבר הזה, אם אנחנו נבטל את הכל, נגיד, שלושת השבועות גם כן, עושה הכל רגיל וזה, שיכול להיות שבאמת מעיקר הדין, גם כמו שאמר רשי, אפילו יכול להיות שזה בעייתי לעשות את זה, יש פה איזה מין
עקפיות טובה. אבל עדיין, אולי שווה לשמור את זה כדי שאנחנו נזכור, תמיד יש לנו לאן לשאוף. אני חושב שעד שאתה מציע את ההצעה הזאת, הפסוק הציע הצעה אלטרנטיבית. יהיה למועדים טובים. כלומר, אני יכול לפתור את הבעיה, גם אם תגיד לי שמועדים טובים אי אפשר לבקש, בוא נעשה, תסלח לי בבית הכנסת ביום 17 בתמוז, במקום לצום, לקרוא ויחל משה, אנחנו נקרא הפטרה של זה, ומיד אחריה נקרא את כיבוש ירושלים. כלומר, אנחנו נעשה עכשיו מיקס בשביל להכניס לתודעה שלנו, מצד אחד את החורבן, מצד שני איפה הרווחנו והגענו, ונעשה אותם ביחד. ואני לא אומר חס ושלום לוותר על התודעה, אני רק אומר בוא נכניס לתודעה גם כן את הגאולה, לא נשאיר אותנו רק בגלות. יש יום עצמאות, בשביל זה יש יום ירושלים. מה? זה יום עצמאות, בשביל זה יום ירושלים, אם אני עכשיו אשמח ביוזן ותמוז, אז אני אגיד טוב, אז זהו, זה גדתי למי שאומר, מי שאומר שיש יום העצמאות, ויש יום 17 בתמוז, הוא סתור פנימית. אנחנו צריכים להחליט, האם יש שם עצמאות ויש שם ירושלים, אז אין 17 בתמוז. זה שני דברים סותרים אחד לשני. כשאתה אומר יום ירושלים, אתה אומר כבשתי את ירושלים ונכנסתי בשערי הר הבית. וכשאתה אומר 17 בתמוז, אתה אומר, החריבו לי את ירושלים. סגרו לנו את החומות. זה מה שאתה אומר, זה שני דברים הפוכים. כן, אני אומר, זה חשיבה חרדית שהצליחו להטמיע לנו אותה. בתודעה. בסדר. בבקשה. מאיר, אני רואה שיש לך כאן כמה וכמה הערות או שאלות, אתה מעוניין להציג אותם? כן, כן. אז ככה, אז יש לי כמה שאלות, אולי אני אתחיל מהאחרונה, כי היא הכי חשובה בעיניי. אני רואה שאפילו לא כתבתי, כן. זאת אומרת, האם בסופו של דבר, באמת, דברים מאוד יפים ומאוד מסודרים, ומאוד, ובאמת, מי שקורא את הגמרות ככה, בלי המטען התרבותי שלנו, באמת רואה את הדברים. מה בעצם זה אומר למעשה בסוף? הרי לפי מה שאמרת בשיעור, לפי רש"י אסור לצום, ולפי רבנו חננאל אפשר לא לצום. אז ברור שכאילו אם אני מסתכל על זה בדיני ספקות רגילים, אז ברור שאני צריך לא לצום, כי לפי רש"י אסור, ולפי רבנו חננאל מותר לא. אז השאלה היא, מה בעצם, עם מה אנחנו יוצאים מפה למעשה, והאם זה תלוי, בעצם הבאת את הדעות האלה ככה ממעוף הציפור, שאלה אם זה תלוי... המסקנה הראשונה היא שצריך להחליף את מועצת הרבנות הראשית לישראל. לא קרה, ומה עכשיו? תשמע, אנחנו צערנו הרב נמצאים כלואים בתוך מקום שהרבנות מחזירה אותנו אחורה, 100 שנה, אין מה לעשות. אבל אם זה תלוי בדעת אם זה תלוי בדעת היחידים, הבאת, שוב, אני לא יודע מי זה צביון העמודים, זו גם אחת... לא, צביון העמודים לא נפסק להלכה. כן. אז, אבל השאלה היא, האם זה אפילו ברמת הקהילות, האם צריך החלטה מודעת, או שזה, הרי הציבור, באמת... לא, צריכה להיות החלטה מושכלת שתצא על ידי הרבנים של כל קהילה. אם נחליט שזה תלוי בקהילות. אוקיי, והאם יש משמעות למה הציבור עושה בפועל? כי הציבור בפועל, כמו שאני מציין, האם יש משמעות למה שהציבור עושה בפועל? כי כמו שהראל ציין, הסטטיסטיקה היא לא, אני חושב שלא יודע אם רוב, אבל אחוז מאוד מאוד גדול מהציבור, השומר שבת כשרות, הנחשב דתי, לא צם את הצומות האלה. לא בטוח, אני ממש לא בטוח. זו... בוא אני מזמין אותך אצלי לקהילה ביום שהיום בתום בצומות, כסף מלא במנחה. כן, אבל השאלה היא מה קורה עם כל אלה שלא מתפללים בציבור כל יום, אבל שומרים שבת וקשורתם. אמרת, אלה שומרים שבת. אני אומרת כאן, אני יש לי קהילה דתית לאומית, כן? כן. את כסף מלא בו במנחה של תענית. כן, טוב, זו שאלה סטטיסטית שלא נוכל כנראה לפתור אותה. כן, זו שאלה סטטיסטית. אבל האם יש לה משמעות? זאת אומרת, אם נניח... נניח שמתגלה שסטטיסטית באמת הרבה מהציבור או רוב הציבור אינם צמים. אתה יודע, משמעות. אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו, יש לנו שנת שמיטה השנה. דבר מרכזי שאנחנו עושים בשמיטה זה להתחמק מלשמור שמיטה. נכון. נכון או לא? אמת לאמיתה. במקום שיהיה לנו שנת שמיטה עם מצווה, אז אנחנו מתחמקים מן הפה, אני אקנה, אז ככה ואני אקנה כזה וכזה כזה, ואת המחירה וזה, תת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 
ולשמוח בגשם שנתן לנו אותה. זה הסיפור, זה מה שאתה מציע לנו עכשיו. בוא נתחמק מהשאלה. נכון מה שאמרת? לא. מה שאני אמרתי זה, האם, בהנחה, שוב, השאלה העובדתית, אני לא יודע איך, אנחנו לא יכולים להחיות אותה כאן, אבל בהנחה שהציבור איננו צם, ואני חושב שזו הנחה סבירה. בוא נגיד, בהנחה... בוא נגיד, האם יש לזה רק 20% מטענים, בוא נמשיך. נניח, אז יש רק 20% מטענים, האם זה נקרא לא רצו, הרי אין לך לא רצו גדול מזה, זה כאילו הציבור אומר, לא, אנחנו לא אוקיי. רוצים. עכשיו הבנתי, אתה רוצה להגיד שזה נקרא לא רצו, ולכן אתה רוצה להגיד שגם לך מותר. זה מין לא רצו שמגיע מלמטה במקום מלמעלה. אתה רוצה להגיד שגם לך מותר בגלל זה. אני שואל. מה? אני שואל, לא אומר. אני חושב שרצו ולא רצו, זה צריך לבוא על ידי החלטה של בית הדין. רב, רב בעיר זה בסדר לי. רב שכונה זה גם בסדר לי, אבל צריך להיות החלטה של אוטוריטה הלכתית. אוקיי, אז עוד שתי שאלות שהיו לי. אחת מהן, אני טוב, התחלתי מהסוף, אז אני הולך מהסוף. אמרת ככה... יש הרבה הלכות שנקבעו מלמטה למעלה. כמו נגיד שאסור להסתכל במראה, כן, ופתאום מותר. נכון. כמו שבחורה שלובשת מכנסיים, אז היא עוברת בלא ילבס, וכבר זה נהיה מותר, וגם לא, זה לא ילבס. אני לא אומר, יש דברים שבאים מלמטה למעלה. אז למה, כמו זה, למשל למה זה לא? שמותר לגוע בבעל חיים בשבת, כי מלמטה כולם כבר יש להם בעל חיים בשבת, שולחן שבת. אז הנושא הזה של מוקצה של בעל חיים כבר גם הוא נופל בגלל המציאות בשטח. אז למה זה לא? זה מה שאתה מציע בעצם. אז למה זה לא? הרי פה זה אפילו יותר טוב ממוקצה, כי יש לי את הרצוע הזה על השולחן. יש לך שאלה שאני באמת לא חשבתי עליה. אז בסדר. לא חשבתי עליה, בהחלט יכול לי. אני לא חושב שזה רציונל הלכתי, שזה בא מלמטה למעלה, אבל זה יכול להיות, כי יש דברים כאלה. טוב, אז אני רק... באמת לא חשבתי על השאלה הזאת. בסדר, אז רק... אם תשאל כל רב אחר שלא נמצא בדיון הזה, הוא יגיד לך שכה העם למטה לא קובע מה מותר. כמובן, לא. תהיה פה קביעה פרדוקסלית שמי שקובע זה רק מי שצם, אז ממילא הקביעה היא שצמים, כי מי שקובע זה רק מי שצם. צודק, נכון. יש לך שאלה טובה. כן. בוא נמשיך. עוד שתי שאלות רק יש לי. בבקשה. אמרת את זה ככה בשטף הדברים, שבשנת 67 אחרי יום ירושלים היו קהילות שהסתפקו אם לצום או לא. יש תיעוד לדבר כזה? זאת אומרת, יש, זה משהו... כן, אני שמעתי במו אוזניי את הרב רנס סירה. מצרפת, הרב ראשי לצרפת. מצרפת. הוא אומר, אני לא התעניתי, חיכיתי עד יום 17 בתמוז בבוקר. וברגע שלא יצאה הכרזה מהרבנות הראשית לישראל שמבטלים את הצום, צמתי. נתנו, מה אתה אומר, אוקיי. ושאלה אחרונה, אני מצטער שאני ככה תופס הרבה זמן, אז לגבי שיטת רשי, זה כבר שאלה כאילו בעיון של הגמרות, איך רשי מסתדר עם הגמרה השנייה שהבאת? הרי בגמרה השנייה שהבאת, לכאורה כתוב במפורש, דתלין הוא רחמנה בבניין בית המקדש. התשובה הפשוטה ביותר היא, שבסוף אנחנו לא נקבע את התעניות, לא נקבע את ארבע התעניות לפי המודל של... מגילת הענית. זה בעצם היסוד של רש"י. נכון ששם מדברים על יש בית מקדש ובית מקדש, אבל כשאני, רש"י, כשהוא פותח את הסוגיה, הוא אומר דבר אחד מאוד ברור. מה שמעניין אותי זה לא בית המקדש. אבל שם, בגלל ש... זו גם השיטה שלא נפסקה בעצם, זו שיטת מי שאומר שלא בטלה. נכון, אבל רש"י אומר, אני לא קושר את הסוגיות. הסוגיה הראשונה אומרת לי, את הצומות קבעו בגלל הצרות שהיו לישראל. אחד. שתיים. אנחנו הולכים עכשיו למגילת תענית, ומגילת תענית, בגלל הקשר שהוא יצר בין השניים, תענית, מתענית הלכנו למה? לימים טובים, ואחרי זה עוד פעם תענית, אז הוא אומר בוא ניקח את המודל הזה גם כאן, הוא אומר ראשי, אדוני זה, אומר, זה מודל את המגילת תענית, זה לא מודל, עצומות הם נפרדים, מודל למגילת תענית ולא מודל לארבע תעניות. אוקיי, בסדר, תודה רבה. עוד יותר רגישה של רשיקה. שאלה אחרונה, מישהו רוצה? אם לא, אז אני אולי אשאל שאלה אחרונה. אם אני מבין נכון את הדברים של הרב, בעצם בגלל שיש מחלוקת ראשונים, ואין לנו מי שיפסוק, בסדר, כי הרבנות הראשית לא לוקחת את המושכות לידיים, והיא לא לוקחת אותם לידיים כבר שנים, לא רק בסוגיה הזאת. אזי
נשארנו במין ספק, ואיש הישר בעיניו יעשה. זה מה שאני מבין בסופו של דבר? אני לא אמרתי משפט כזה. אני אמרתי דבר אחד, שיש בידינו כוח ויכולת לבטל את התעניות הללו. יש בידינו את הזכות ואת הכוח ואת היכולת לבטל את התעניות. אנחנו לא עושים את זה רק בגלל דבר אחד. אנחנו לא רוצים, לא רוצים את הגאולה. אנחנו רוצים להיות גלותיים. אנחנו רוצים להישאר. די לנו שהתקדמנו במדינת ישראל. לא רוצים עוד דברים. לא רוצים בית מקדש, לא רוצים להר הבית. לא רוצים שום דבר שקשור לגאולה. תן לנו, תשלח לי להמשיך מהיינו שם בחוץ לארץ. תן לנו להמשיך, נעשה את דברת ישראל, מה שעשינו שם. אז עכשיו הבנתי. אבל להבחין בשינוי הם לא רוצים. זה פחות או יותר רציונל שמה שאני מבין נכנס למוחם של האנשים. אז זה שיחת התעוררות לנו לקהל, ואולי יותר לגדולי הדור, שבא להגיד להם, בואו תתעוררו על עצמכם ותקימו עצמם. אנחנו לא נדבר עכשיו על גדולי הדור, אני לא יודע אם מי שיושב ברמות הראשית לישראל לגדולי הדור, או גדולי הפוליטיקה, לא ניכנס בדיון הזה עכשיו. לא מי שנבחר בכנסת, בדרך ראשי הערים וראשי מועצות דתיות, שהכל שם זה... תלח לי פוליטיקה מלא מלא, זה לא עושה אותם גדולי הדור, מה לעשות? אבל הרב פנה אליהם, לא אני. לפי היכולת שלהם, היום אני מבחרים, לפי היכולת הפוליטית. הרב ביקש החלטה, לא אני ביקשתי, הרב ביקש החלטה של הגוף הזה, הגוף הזה שנקרא רבנות ראשית. אמרתי שלא יוחלף הגוף הזה בגוף אנרגטי, שיכנס לשאלות וידון בהם ויתעורר בדברים, ואי אפשר כל הזמן להישאר עם הסיפור שהיה לפני... 100 שנה וכל הזמן לחזור אחורה ל-100 שנה, אלא להיכנס לשאלות חדשות, אנחנו נמצאים במצב חדש. שאלות חדשות, בעיות חדשות, צריכים פתרונות חדשים. אפשר להגיד שאנחנו נמצאים היום כמו שהיינו פעם? הכל פה השתנה. אפילו מבחינה פוליטית, מבחינה פוליטית. המדינה הזאת עשתה צעדים אדירים, והיום אומרים לך שאנחנו מעצמה אזורית. יש מי שאמר לי פה שהיה עבד בצבא בסייבר, אמר לי אנחנו מעצמה עולמית בסייבר. אז אנחנו יכולים להגיד שיד הגויים תקיפה עלינו. אנחנו רואים את ירושלים היום איך שלא רק נבנית על פיות, היא מקבלת הכרה מדינית. זה עוד דבר. הכל פה מתקדם לאן שהקדוש ברוך הוא מדבר על גאולה, ואנחנו מושכים אותו אחורה, לגלות. לא להכיר בזה, לא לראות את זה. זה לדעתי הקושי פה בכל הסוגיה של הגמרא. הגמרא הזאת היא לא גמרא פוליטית, היא גמרא הלכתית. אנחנו הופכים אותה לפוליטית. למרות שרפאת לא, הרמב״ם לא פסק אותו, כן? מה? דעת רפאת לא, הרמב״ם לא פסק אותו להלכה, הוא פסק אחר. הרמב״ם פוסק כמו רבנו חננאל. רצו מטענים, רצו הם מטענים. לא, להפך הוא מפרש שלום. הרמב״ם לא סופר פה כלום ממה שאמרנו. הרמב״ם בדעת רבנו חננאל. לא, לא, הוא אומר, כשיש שלום דווקא כשיש בית מקדש, זה מפורש, כן? בפירוש המשנה. בסדר. הרמב״ם כותב בית מקדש, אבל זה בחובה, לא ברצו. ורצו זה תלוי בנו. טוב, בכל מקרה הכל תלוי בנו, זה מדרבנן, אז רבנן יכולים לבוא ולשנות, אין ספק. הכל תלוי בנו וברצון שלנו, והאם זה דבר בני ישראל וישאו או דבר בני ישראל וישנו. טוב, אז נסכם בזה. טוב, תודה רבה לכל המשתתפים. תודה רבה לכם. בעזרת השם שיתקיים בנו הפסוק, צום הרביעי יהיה למועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. אמן. לכולם, תודה רבה. תודה רבה לרב. להתראות בתחילת אלול. חזק וברוך כבוד הרב. שלום שלום.